אז מכל חברים פה יובל עבורכם לעוד סרטון חדש של מיינקראפט, והיום אנחנו פה בגרוס במפה החדשה פה, לא פרלגיימס אבל זה מאוד שרת, וגיליתי שזה מביא מאוד דברים כאילו הסתכלו את זה, ויאללה, מקווה שיהיה לנו משחק טוב, אז בואו נתחיל. Iron generator, level 2. פשוט מביא בכמויות. נלך להביא גולד. אז פה זה איירון גולד. Iron generator, level 2. לא צריך גולד. איפה זה הגולד? למעלה. חשבתי שזה למעלה. אבל יש לי סטאק בשמש. כאילו בפרלגים זה לא כל כך מהיר. למרות הביצה לא נהיה רוב. יש פה משהו כבר על הגולד? Gold generator, level 1. הגולד. אוקיי, מנה לי אחרת. לא משנה את זה מעניין. Gold generator, level 1. נהיה הרבה. 5 קילו כאלה. עכשיו. טוב, יאללה, עוד מעט אני אחזור פה, נקנה ארמור. Make war shop, armor. בואי נכון, מה הביא? זה הביא שיש כל אחד. מה איך כבר שברו את הביצה ומי שבר? במשחק הכי גרוע שלי. ממש הכי גרוע. הגרוע. יש פה משהו נראה לי? Gold generator, level 1. אוקיי. Gold generator, 3. level 2. עכשיו. אנחנו אולי מנצחים, אבל הלייט בלו הזה טובים. Gold generator, עכשיו level 2. דיימונד? אוקיי, עכשיו אני משפר. לייט בלו הזה. נו. פה 20. שיהיה ירון. לייט בלו הזה. לא. 5? דבר שהם מנצחים. שיתם עליי. אני מת. אבל למה יש פה 5 לבבות? נו. אוקיי, עכשיו מנצחים בטוח. יאללה, נחזור ללובי. Slash low. בא לי סולו, לא הבטים. לפעמים לא עושים מה שאתה עושה. הבנתם את הפואנטה. מה זה? התחילה לא איפה שבאתי. זה אמרת. שנייה. מה זה? לא דיימונד. אומייגאד, יש לך דיימונד. Make war shop, armor. ארמר? Make war shop. Make war shop. שנייה, כמה זה עולה? 32 איירון, 16 גולד. של מי זה? לא, אבל של מי זה? מה זה הדבר הזה? סתם חלק לנו פה? אוקיי. נראה לי קנית על זה עולה 16 גולד. בוא נשים. פה חצי, לא ניקח את זה. לא חלפים. נכנס סטייקים. עכשיו ניקח את זה. בסדר חכם. קנה בלוקים. יפה. תהיי באסטרטגיה. level 1. level 1. קנה כזה ואחרי זה נשפר את זה. טוב.
עם חדות 2 מוד. אין פה קבוצות? לא, זה סול. חשבתי לעצמי. מה, יש כבר כאלה שמתו, אומייגאד. בוא נקנה את הבלוק הזה שכולם יכולים עין. 20 היום. אייבן. לא, כי תכלס לוקח די זמן לחצוב את זה. זה לא מביא לי שיט. לא, האמת שזה כן. כן, זה כן. לקבוצה אני תחילת. נראה לי זה אחר. אני לייט בלו. Gold generator. Level 1. Gold generator. Level 1. Gold generator. Level 2. 10 דיימונדס? זה הגיוני. לא חושב. Make more shop. מאוד היטה. Building blocks. לא, כאילו, על ההתחלה הרבה. Make more shop. Building blocks. פום, פום, פום. בול. עכשיו רק צריך לחסות את זה בבלוקים. הביצה כאילו עושה את זה. זה כאילו דיימונד משלי. אבל, אוי, לא, כנראה מי שזה ייפעל צריך דיימונד. אוקיי, הבנתי. אם זה היה פועל אוטומטי זה הייתי הכי מאושר. אני לייט בלו. נראה לי אני ראשון כי אני במצב נראה לי הכי מתקדם. שיט, איזה הכי מתקדם. לפחות אני חוזר, לפחות. אני חוזר, מה זה? מה זה? שבר את הביצה, נכון? ידעתי. תנו בלייק, תרשמו להראות אם אתם חדשים, תפעילו את כפתור הפעמון. עוד איזו, יאללה. טים, לא יודע. לא יודע. יאללה, להרחיב לו. Resource pack. Lucky Islands. סולו, יאללה. סולו לקרן. מה? voting. Game option voting. נורמל. לא בא לי להקריא. נורמל. רמת המשחק. מה זה? שיט. תקרא לי המיינקראפט. אין חטאים אבל. אוי, זה נראה לי על זה של ה-TNT. בא לי להרוס את זה, זה על זה של ה-TNT על בדיוק. מה זה לא? זה של ה-TNT. היה פה חצי. לא, בטוח לא מכירים את זה של ה-TNT. שזה כזה דבר שאם אתה חושב את המצלמה הזה אז מתפוצץ. אוקיי. לא שיט! זה כמעט להרג אותי. מה זה דיסק? אומייגאד, אני יכול לראות את זה על אנשים. זה אינסופי. אומייגאד. זה פוטטו. עוד פעם נתקע מיינקראפט.
מה זה? אני מתקדם מיינקראפט מלא. מי יורה עליי? מי לא מתבייש? פום. כולם. מה זה לא מרגישת את זה? אם אני מחזיק... אומייגאד, איזה חזק. צריך אבל חצים, ורק אני יורה זה שר נטען, אני לא צריך לעזור. איזה חזק. איזה חזק זה. ככה לעבר. מה זה, מי יורה עליי מלמעלה? לא, שיט, מה זה? למה אני קפוא? אני קפוא! שיט, מה זה? אני קפאתי. זה הסרטון להיום, מקווה שנהנתם, אל תשכחו אותי בלייב ובצלם את הרעי בפעם הבאה. יאללה, ביי!